לקוחות יקרים, בשבועות האחרונים הגלישה באינטרנט עלתה ב-100%, וגם הצפייה בטלוויזיה גדלה ב-100%. אנחנו בהוט נותנים יותר מ-100% כדי לתת לכולם שירות מצוין, גם בתקופה עמוסה ומורכבת כזו. הוט מגייסת מאות נציגי שירות, טכנאי שטח וצוותים טכניים כדי לתגבר את מערך השירות וגם לספק מקומות עבודה רבים. אנחנו עושים הכל כדי שכולנו נמשיך ליהנות מהטלוויזיה האהובה בארץ ומהאינטרנט המהיר של ישראל. תודה על ההבנה והסבלנות.